בכבוד ובחיוך. עכשיו אני מרגיש בישיבה ממש כמו בבית, ממש הישיבה, אני ממש לא רוצה אפילו ללכת לשרתות הביתה. כל כך חברים טובים וכל כך סביבה טובה. ראש ישיבה כמו אבא. ראש ישיבה. כמו אבא לבחורים, יהודי שממש נעים סתם לבוא לראות, להגיד, לשמוע את הבוקר טוב שלו, לראות את היחס שלו עם בחורים. לדעתי זה אומר הכל, לראות את הפשטות כמו אבא לילדים. יש לי חברים, סתם זה, יש לי חבר שסיפר לי, חבר כמו מבוגר, מחתן ילדים כבר בעזרת השם תכף, אמר לי שהרב רייכל הזה חיתן אותו, ויש עוד הרבה כאלה. ובכל נושא, באמת יש פה רבנים, האברכים פה, אתה פונה אליהם בכל שאלה, בכל דבר, כולם עוזרים, הבחורים פה כמו משפחה באמת. כל יום אני מודה להשם שאני בישיבה הזאת, כל כך, ממש כמו אבא הרב החזון שלנו. מה אתם צריכים, מה אני אסדר לכם פה, מה אפשר לעזור לכם פה, בכל התחומים. עכשיו רץ אחרינו את החתונה, הכל, דואג לנו כמו אבא. כאילו יש אבא שני, זאת אומרת, יש לי אבא שני בירושלים, שאם אני רוצה אני עושה טלפון, יש לי איזה בעלה הקטנה ביותר, וזה לא משנה באיזה תחום, וזה לא משנה באיזה עניין, זה לא משנה מתי, גם עוד 2 ו3. זה הכל אחד ואחד, הדבר הכי קטן, מה מפריע לו, עם מי הוא רוצה, מה לא מצליח לו, את מה הוא כן רוצה, איפה הוא טוב בלימוד, איפה הוא לא טוב. אני שמח שממש מצאתי את המקום שלי, הרב שם, ראש ישיבה, הרבנים שאמרו לי, יש כאילו הרבה ישיבות טובות והרבה זרמים וכל אחד איפה שטוב לו, אבל ראיתי ישיבות יותר גדולות, יותר מפוארות והכל, אבל ישיבה עם האיכות של האנשים דווקא, האנשים שם איכותיים. ש30 שנה של עבודה, אחד הבחורים פה. אין בחור אחד בישיבה הזאת שלא ברמה גבוהה. אנשים משכמה ומעלה נותנים את הנשמה, והכל בזכות הרב, ראש ישיבה הרב החזון. אחד מהדברים שהבית שלי נראה היום כמו שנראה, ויראה בעתיד כמו שיראה, זה הרבה בזכות אור שמח, ובעיקר הרבה בזכות הרב החזון שעומד בראש. המצב הגיע לידי כך שההנהלה לא הצליחה להחזיק בעול הכספי של הישיבה. אי לכך הם החליטו שאין ברירה אלא כל מחלקה ומחלקה תממן את עצמה, והם אישרו רק את המחלקה האמריקאית שהוא היה הבסיס או חוט השדרה הוותיק של הישיבה. בלית ברירה, כמנהל הישיבה במשך 30 שנה, נאלצתי כדי לא להפקיר את הבחורים מתוך רגש של אחריות לישיבה, לקחת את הבחורים ולנסות להחזיק הלאה את המסגרת. ואז לקחנו מבנה, שכרנו מבנים כמספר דירות במבנה קטן בשכונת עזרת תורה, ששם כבר היה לנו קודם מסגרת לאברכים בוגרי הישיבה. צירפנו אליהם את הבחורים, ואנחנו מנסים בכוחות חזקים לנסות והלאה להחזיק את הישיבה. כיום במסגרת הישיבה יש בסך הכל כ90 תלמידים, מחציתם נשואים, בוגרי הישיבה, ומחציתם בחורים שנמצאים במסגרת פנימייתית, ואנחנו משתדלים, אני מקווה שיהיה לנו סייעתא דשמיא בכך, לא להשיב ריקם פני פונים שנראה לנו שמתאימים למסגרת, ושאנחנו רואים שיש בכך משום הצלה. מזרח, מכאן לקרוא כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים.